רוצה לספר על עצמי שמאז שהייתי קטנה חלמתי למצוא איזושהי תרופה למחלה. אה, לא הצלחתי להציג את המצגת או שהצלחתי? אתם רואים? כן, רואים. יעל? אז בעצם רציתי למצוא תרופה למחלה, רציתי להציל את העולם. אני חושבת שבכל אחד מתחיל הקריירה באיזשהו חלום, וככה הגעתי לאוניברסיטת תל אביב, שם חקרתי על מחלת הסרטן בתאים, בעכברים. יש לי פטנט עם פרופסור איתן פרידמן, שבוודאי כולם מכירים, אחד עם פרופסור גל מרקל, שאולי פחות מכירים. כתבתי ספר בשם שמקודם דוקטור אלון הזכיר, בריאות מותאמת אישית, והיום אני רוצה להגיד כמה מילים על אריכות חיים. ובדרך כלל כשאנשים שומעים את המילה longevity או אריכות חיים, הם חושבים שאנחנו הולכים להאריך את החיים עכשיו ולחיות עד 120. כמובן זה רצון של כולם, אבל אם אנחנו נתרכז יותר במובן של הבריאות, אז אנחנו רוצים להאריך את החלק של הבריאות הטובה, את ה-health span, ולדחות כמה שיותר את המחלות שהן age dependent disease, כמו סרטן, כמו שבץ מוחי, כמו מחלות מוח נוירודגנרטיביות, ובעצם לדחות כמה שיותר את זמן המחלה ולהעריך את איכות החיים. ולכן אני רוצה להזכיר כמה מילים על המנגנון התאי, שנקרא טלומרים. ובעצם יש לנו בקצוות כל כרומוזום, יש לנו קצה שנקרא טלומר, והוא יחידת DNA בפני עצמה, שבכל חלוקת תאים שכזאת, הטלומר מתקצר. ובעצם כשהטלומרים מתקצרים, זה גוזר את גזר דין התאי למות. ובאמת תאים מתחלפים כל הזמן בגוף שלנו, אם זה תאי עור, אם זה תאי מערכת החיסון, ואנחנו רוצים להאריך את החיים של הטלומרים. ויש דוגמה יפה שאנחנו משתמשים בה, שהטלומרים הם כמו החבקים של הפלסטיק של השרוכים, שהם חדשים, איזה חזקים הם, ואנחנו יודעים שהם מתרפטים עם השנים. ומכיוון שאנחנו במדע ותודעה, אז אני רוצה להכניס את הסיפור התודעתי לכל הביולוגיה של הטלומרים, כי ככל שהטלומרים מתקצרים זה סימן להזדקנות התא ולמוות של תאים. דוקטור אליזבת זכתה בפרס נובל על הגילוי, והיא מדענית סל ביולוגיסט ככה, ונכנסה אליה יום אחד פסיכולוגית ואמרה לה, אני רוצה לחקור את הטלומרים אבל באנשים. והיא אמרה לה, בבקשה, מה את חושבת לעשות? ואז היא אמרה לה, תראי, יש לי אחות שמתמודדת עם ילד עם שיתוק מוחין, ואני רואה אותה ככה מאוד נאבקת בחיי היום יום, וחשבתי לחקור את הטלומרים שלה ושל החברות שלה. ובאמת זה מה שהם עשו. לקחו קבוצה של אימהות עם ילדים מיוחדים, ולהפתעתם הם גילו שני גרפים בתוצאות. גרף אחד של טלומרים ארוכים שמעידים על אריכות ימים, וגרף אחד של נשים, קבוצה של נשים עם טלומרים קצרים. וזה היה מאוד מסקרן, כי הייתה איזושהי השערת מחקר שהן כל כך סובלות, ושאולי הטלומרים שלהם יתקצרו. כשהעבירו שאלונים, שזה מה שעושים במחקרים פסיכולוגיים, מצאו שאנשים שהטלומרים שלהם היו קצרים הם נשים שגידלו ילדים מיוחדים אבל היו באטיטיוד של קורבן, לעומת אנשים עם הטלומרים ארוכים שהיו באטיטיוד של אנחנו רואות את זה כצ'אלנג', יש פה איזשהו אתגר, אנחנו נעזור לילדים ונעזור להם בקשיים שלהם. ואז אהבתי את המשפט של דוקטור אליזבת שאומרת, הנה, ה-DNA הוא גם מקשיב, הוא לא רק גמיש, הוא מקשיב לאלמנט של התודעה שלכם. ואיפה אתם בוחרים להיות? האם בתודעה של גישה של אני יכול, אני אצליח, אני אתגבר, אנחנו נעשה כל מה שביכולתנו, או של וואי מה קרה לי ואני קורבן של המציאות. אז אני מרצה הרבה על אפי גנטיקה, איך הסביבה משפיעה על הגנים שלנו, והסביבה יכולה להיות חומרית, ואני מרצה הרבה גם על תזונה, אבל הסביבה יכולה להיות גם מנטלית, ומה אני באמת מכניס במודע. עכשיו, את הדברים האלה אנחנו כבר
יכולים לבדוק, ויש מעבדות שבאמת יכולות לבדוק את האורך של הטלומר, את הכמות של הטלומרז, האנזים שמעריך את הגיל הכרונולוגי, את הגיל לעומת הגיל הביולוגי, את הגיל של האור לעומת הגיל של הלב. באמת זה אחד הדברים המסקרנים. אם דיברתי למשל על סביבה, אז אחד הדברים שמצאתי שעוזרים לנו להאריך חיים זה פטריות מרפא מרפואות מזרח. אפשר לראות במאמר הזה איזה יופי שפטריות יכולות להתנהג כתרופה, וזה בעצם תוסף תזונה. אבל מכאן והלאה זה באמת באופן אישי והתאמה אישית, כמו שאנחנו עושים בכל מיני רפואות. אז אני נשאר לי לאחל לכם טלומרים ארוכים, פחות סוכר וסופגניות גם בחג. תודה רבה.